עמדת ערוץ 7 בכנסת, ואנחנו עם חבר הכנסת דני דנון, מפלגת הליכוד, שלום. שלום יוני. אז איך אתה רואה את התחושה הזאת שיש פה מתיחות, שהעניינים כבר מתחילים להיות יותר ויותר מוגזמים, האמירות משני הצדדים, ראינו גם את המאומה היום בוועדת החוקה? אני מוטרד מאוד, כי אנחנו רק בתחילת הדרך, יהיו פה חקיקות משמעותיות, יש פה רפורמות, הפכנו לבוחרים להוביל שינוי, ואנחנו נחושים להוביל את השינוי הזה, ואנחנו רואים שאנחנו מדרדרים למקומות לא טובים ולא נכונים משני הצדדים. זה התחיל כמובן באופוזיציה, באמירות חסרות אחריות של שר הביטחון לשעבר, בני גנץ, שדיבר על מלחמת אחים, לא צריך להשתמש במונחים האלו, וזה לצערי המשיך גם באמירות של חבריי מהקואליציה, שדיברו על לאסור, לאזוק חברי כנסת. לא מקובל. אפשר להתווכח על הכל. בסוף אנחנו נעשה את הדברים בצורה ממלכתית, מכובדת, נשמע את הדעות השונות, אבל נוביל את מה שהבטחנו לבוחרים. איך אנחנו... מרגיעים את השטח? זה ביקורת שאתה מעביר פה בתקשורת, אבל באמת אנשים יירגעו? אני מאמין שכן, אבל כמובן שהתפקיד של האופוזיציה הוא לבקר את הממשלה, וזה בסדר. אבל השאלה באיזה מילים אתם בוחרים, באיזה דברים אתם משתמשים בהפגנות, באיזה שיח אתם בוחרים. אומרים לך, זה מטאפורה, אנחנו רוצים להרעיד את השטח, כלומר, הרבה הפגנות, אנחנו רוצים להבעיר את הרחובות ברגליים, אומרת חברת הכנסת מיכל שיר. לגיטימי לצאת לרחובות. דרך אגב, יצאנו לרחובות בבחירות לפני חודשיים, והציבור אמר את דברו. עם כל אותם אלו שעושים את הרעש בהפגנות, היה להם קולות בקלפיות, היינו יושבים פה היום בצורה אחרת. אבל אנחנו יושבים היום כנציגי שלטון, כי רוב הציבור בישראל מאמין בדרך שלנו. ולכן אנחנו לא מתרגשים מהרעש הזה, אבל השיח צריך להוריד את הטונים. אנחנו בהתחלה של תהליך, יהיו פה עוד הרבה מאוד דברים בכנסת, וצריך לזכור שזה לא פעם הראשונה שיש חילוקי דעות. היו פה ויכוחים על השילומים מגרמניה בשנות ה-50, בגירוש מגוש קטיף. סליחה, היו פה חקיקות שפגעו באזרחים. עברנו את המשברים האלו, נעבור גם את הנושא הזה. תגיד, בתוך השיח הבעייתי אתה גם כולל את נשיא בית המשפט העליון שעבר אהרון ברק? כן, כן. קודם כל, אין לו שום תפקיד רשמי. אז אני מכבד את מה שהוא עשה או לא עשה, אבל המילים שהוא השתמש בהם היו מילים רעילות שלא תרמו לדיון ולשיח. ולכן אני אומר, צריך לשמוע את כולם, אבל יש כאלו שבאמת פוגעים ביכולת שלנו להתקדם, וגם כחברה. אני הייתי באום, יוני, אתה פגשת אותי באום פעמים רבות. האויבים שלנו לא מבדילים בין שמאל לימין, הם נגדנו. ולכן שאנחנו פוגעים אחד בשני בצורה מסוכנת, זה מחליש את הכוח שלנו כחברה. טוב, אתה הולך לקדם, אתה מתחיל לקדם חקיקה בעניין ריבונות בבקעת הירדן, ואתה יודע, אנחנו שמענו את המושג הזה, ריבונות, כל כך הרבה פעמים, סיפוח, ריבונות. איך בפועל דבר כזה קורה, או שזה שוב אמירות? קודם כל, היינו קרובים לזה. אני הייתי באום, הייתי חלק מנושא של הסכמי אברהם, ולצערי הנושא הזה נדחה וירד מסדר היום. אבל לא התחייבנו שם בהסכמים שזה ירד למספר שנים, לא לגמרי מסדר היום. לכן אני מתחיל מהלך הדרגתי. כרגע מדובר בהצעה שאני מוביל על החלת ריבונות רק בבקעת הירדן. אני לא מוותר על הזכויות שלנו כמובן בחלקים אחרים של יהודה ושומרון, אבל כהתחלה... בקעת הירדן תחילה בעצם? בהחלט, בהחלט בקעת הירדן תחילה. דרך אגב, גם ראש הממשלה נתניהו תמך ביוזמה הזאת בעבר, ראשי מפלגות שהיום נמצאים באופוזיציה גם הביעו תמיכה. יגאל אלון הוא זה שבעצם הוביל את המהלך הזה בזמנו. גם גנץ עמד בבקעת הירדן ואמר שצריך ריבונות ישראלית. השאלה אם אתה תצליח להחתים אותה כאן עם כל המשמעויות הפוליטיות. אני לא יודע, אני הולך על המהלך הזה ברצינות. אז זה לא מחר בבוקר, אנחנו עושים פה איזה כותרת ולא, אנחנו משקיעים בזה את הזמן, מחשבה, רוצים לגבש הסכמה רחבה, לקיים שיח גם עם הקהילה הבינלאומית. בכל הסכם אנחנו יודעים שבקעת הירדן חלק ממדינת ישראל. לעולם לא נוותר על הריבונות שם, לכן אני חושב שאנחנו כממשלה לאומית צריכים להוביל את המהלך הזה. אבל העולם יקבל? תראה, העולם בנושא השגרירות האמריקאית, ראינו שהוא לא קיבל, והיום השגרירות נמצאת בירושלים. אם היינו צריכים להתנהל רק על פי דרישות הקהילה הבינלאומית, בן גוריון לא היה מכריז על מדינה, מנחם בגין לא היה מכריז ריבונות ברמת הגולן, הרבה מאוד דברים לא היו קורים פה. אוקיי, חבר הכנסת דני דנון, מפלגת הליכוד, תודה רבה. תודה רבה.